ערב טוב לכולם, קודם כל קוראים את הפרק אדמו"ר האמצעי, פורים, פרק כ"ה, שערי אורה. אז אתמול הוא הביא לנו משל על מי תהום ועל הערוצים שיש בתוך האדמה, ואחרי זה הנחלים והנערות שיוצאים החוצה. היום הוא יביא לנו עוד משל על אותו דבר, שזה התלמיד שמקבל את השכל של הרב. ביובן זה יותר בעניין משל אחר, כמו תלמיד לפני רבו שמקבל הערת שפע, שכל וחוכמה מרבו. שאצל רבו החוכמה והשכל רב כמו מי התהום, והתלמיד מקבל רק אפס קצהו כטיפה מים. ואף גם זאת המעט אצלו בעלם ועין. להיותו מופלא מכלי שכלו עדיין. ואחר כך מבינה ומקבלה בשכלו, ומתפשטת בהשגה והיה לנער רחב כולה. וביותו תרוד למבלה ולקבל, אז בטל כלי שכלו ונעשה בחינת עין. משום דקולה או כעין ממש חשיב לגבי עצם החוכמה, כמו שהיא במוח רבו. ועל כן איידי דתריד למבלה, לא פליד. להיות משפיע לתלמידו הקטן ממנו כידוע. אבל אחר שקיבל מרבו, גם שהוא אצלו עדיין בחינת עין, מכל מקום יוכל להשפיע לזולתו בבחינת יש, להשגה הגבולית. או לעצמו להרחיב בחולה. ונמצא גם כאן שלוש מדרגות הנזכר למעלה, שהן ארבע, ובפרט שרי מה שהתלמיד מתבטל בעת קבלתו מרבו. יש בו שני טעמים. האחד, מצד הפלאת השכל הזה, שהוא אצלו בבחינת עין עדיין. והבית, שהוא עיקר הביטול, מה שכלו חשיב ממש לגבי עצם החוכמה, כמו שהיא אצל רבו, אשר על כן אידי דתריד למיבלה לא פליט כלל, להיות בחינת עין ויש. ונמצא יש כאן ארבע מדרגות בפרט. אחד, בחינת יש האמיתי שהוא עצם החוכמה שברבו, והבית מה שהרה באלמה נשפט להיות אור שפע לתלמיד. דקולה הוא כעין חשיב גבי עצמות חוכמתו. והגימל, מה ששפע זו נעשה בחינת עין ועלם גבי השכלו של התלמיד. והדלת, מה שמתפשט מעין לי יש בתלמיד. לעצמו או להבינה, לזולתו. ואף על פי שאין כאן רק יש ועין ויש, שהוא יש האמיתי דרב, והרת השפע שלו, שנעשה עין של היש בתלמיד, מכל מקום, בחינת העין יש, בבחינת העין יש שתי מדרגות, כי מה שהערת המשפיע נקרא עין לגבי עצמותו, יותר נעלה הרבה ממה שנקרא אחר כך עין של היש לגבי התלמיד, והכל עולה לסגנון אחד עם משל הראשון ודי למבין. טוב, בעזרת השם יתברך, זה לא פרק כזה קשה כמו הפרקים שיש לאדמו"ר האמצעי. אז עוד רגע אחד. אז מה הולך פה? אז אתמול הוא דיבר לנו על הדוגמה של מים, מי תהום. והיום הוא ידבר לנו על עניין של חוכמה, של שכל של הרב, שהוא משפיע לתלמיד. וזה דווקא דוגמה יותר טובה מהמים. כי מים, אפילו טיפה ביחס לים אוקיינוס, זה עדיין טיפה ביחס לים אוקיינוס. אבל שכל, אתה לא יכול להכניס אותו לכלי, אתה לא יכול להכניס אותו לטיפה, אתה לא יכול לכמת אותו מלשון כמות. אז שכל זה יותר הערה. ופה יוסבר הסבר היטב, נגיד הרב מלמד א' ב' את התלמיד. א', את המילה, את האות א' הוא מלמד אותו. נגיד משה רבנו מלמד ילד קטן א',
אז כמה השכל של משה רבנו ביחס לאלף אין סוף? זה רק הערה קטנה, האלף הזאת שהוא מלמד אותו, מה שהתלמיד מקבל זה, ומשהו נגיד אחרי שהוא כבר הבין מה זה אלף, התלמיד הבין מה זה אלף, אז זה כמה מהמוח, כמה מהשכל של הרב הוא תפס, כלא חשיב. הוא תפס, אבל הוא תפס מהשכל של הרב. האלף הזה שהוא תפס, התלמיד, הוא תפס מהשכל של הרב. כבר אצלו, כבר מונח אצלו א', הוא כבר יודע מה זה א', אבל ביחס לשכל של הרב, ולא ניקח רב של מלמד של ילדים בני שלוש, נגיד משה רבנו לימד את הבן שלו, או יהודי, הוא לימד אותו א', אז כמה השכל של משה רבנו? כל התורה כולה. כל התורה כולה זה השכל של משה רבנו, עכשיו הוא מלמד א', אז הילד תפס מהשכל של הרב, בטח. ובתפיסה הזאת הוא גם מחובר לכל השכל של הרב. הוא רק לימד אותו א', א', תאות א', א', הוא רק לימד אותו א'. אז השכל הזה מחובר לשכל הכללי של הרב. אבל זה, מבינים פה שיש פה צמצום עצום, ומצד שני גם מבינים שלא קרה לשכל של הרב כלום. כשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא עשה צמצום, אז לא שיש מעט הקדוש ברוך הוא באיזה מקום חס ושלום, והקדוש ברוך הוא לא השתנה כלום, אז הנה פה מבינים את זה, את הדוגמה הזאת, שהשכל של משה רבנו הצטמצם לאלף לתלמיד, לילד, ולשכל של משה רבנו לא קרה כלום, לא השתנה כלום. אז ואם הוא לימד 100,000 תלמידים משה רבנו, אז זה התחלק לאלף השכל שלו, ועם כל זה השכל שלו נשאר אחד. הבנו את הדוגמה הזאת? אז אצלנו זה יכול להראות לנו איך הקדוש ברוך הוא עשה צמצום, והוא אחד, כי זה המאמר הזה מדבר, לא רק המאמר הזה, הרבה מאמרים, איך מאחד הפשוט נהיה ריבוי, ועם כל זה לא קרה לו כלום, נשאר אחד. אז זה דוגמה מצוינת. כי השכל של הרב שלימד 1,000 תלמידים, אז עכשיו כאילו מתחלק ל-1,000, לא? זה שכל אחד, ש-1,000 תלמידים יודעים א' מהשכל הזה, א'. אז זה הרבה הערות ל-1,000 תלמידים, אבל השכל נשאר לאחד, למרות שיש 1,000 תלמידים. האם עד כאן כולם הבינו? טוב. אז הוא אומר שיובן זה יותר, כי המשל הראשון, מה הבעיה במשל הראשון? כי מים זה גשמית, בתוך מטר על מטר אתה שם קוב במים, אז זה גשמי. אפילו שהמי תהום זה כמות אדירה של מים, אבל עם כל זה, זה סופי. מה שאין כן שכל של רב, זה כבר מפסיק להיות, אתה לא יכול להכניס שכל לתוך קופסה. ויובן זה יותר בעניין משל אחר, כמו תלמיד לפני רבו, שמקבל להערת שפע, שכל חוכמתו מרבו. עכשיו, התלמיד מקבל את השפע של ההערה של הרב. אז הוא יגיד לנו בהמשך, שמי שעוסק לבלוע, לא פולט. זה הלכה, זה הלכה מהלכות חלב ובשר. הסיר, שעכשיו הוא בולע, נגיד עכשיו, היה סיר פרווה, אתה מבשל בו בשר, מרק בשרי, סיר פרווה. אז מה קורה בזמן שאתה מחמם אותו מעל חום מסוים? עכשיו הוא בולע, אז עכשיו הוא לא פולט. זה כלל, זה הלכה בקשרות. אז בזמן שהוא בולע הוא לא פולט, אז הוא יגיד לנו את זה גם לגבי השכל של התלמיד שבולע ולא פולט. בזמן שהוא מקבל, בזמן שהוא שומע את רבו, שאצל רבו החוכמה והשכל רב כמו מי התהום,
אז אצל הרב השכל הוא עצום, אבל כדי לתת, אם הוא ייקח את כל השכל שלו, הרב, משה רבנו, ייקח את כל השכל שלו, יעביר את זה לתלמיד. מה יקרה? הוא לא יבין כלום. למה הדבר דומה? דבר דומה לכלי העיניים. אז אור פה ואור שאנחנו עומדים בחוץ, כלי העיניים שלנו, הקדוש ברוך הוא ברא את זה, שנוכל לקבל את זה. אבל אם תסתכל ישירות על השמש, מישהו יסתכל ישירות על השמש 5 דקות, מה יקרה? יהיה לו עיניים, אבל יותר הוא לא יוכל לראות. למה? כי זה יותר מדי אור על הכלי. אז אותו דבר, השכל של הרב. אם הרב ייקח את כל השכל שלו, מעביר אותו לתלמיד. הוא לא יהיה שם כלום. הוא לא יבין כלום. יכול להיות שהוא ישמע, אבל כלום הוא לא יבין. אז כמה התלמיד מקבל מהשכל של הרב? והתלמיד מקבל רק 0 קצהו כטיפה מים, כמו טיפה מים אוקיינוס. ואף גם זאת המעט אצלו בעלם ועין. אז הכניסה של השכל של הרב, בזמן הכניסה, לא אחר כך, ברגע שהרב משפיע שכל, אז ברגע של הכניסה זה כמו בעלם ועין אצל התלמיד. למה? כי הוא עוד לא איבד את זה. זה עדיין גולמי. אפילו מדברים רק על האות א'. איך שהרב מכניס שכל לתלמיד, אז המעט הזה, שזה כמו טיפה ביחס לשכל של הרב, זה בעלם ועין עדיין. מתי זה יהפך למובן אצלו? מתי זה יהפך ליש אצלו? כשהוא יאבד את זה. אבל ברגע של המסירה זה עין. לכן, מה צריך להיות כשאנחנו לומדים שיעור, לאו דווקא תורה, שיעור תורה, אבל פיזיקה, כימיה, מתמטיקה, הכל. אבל העיקרים זה התורה כמובן. אז מה התלמיד צריך להיות, באיזה תנועה התלמיד צריך להיות בשביל לקבל את החומר שמוסרים לו, שעד היום הוא לא ידע את החומר הזה, איזה תנועה הוא צריך להיות, באיזה מצב הוא צריך להיות. כל הכבוד, 102. הוא צריך להיות בביטול. צריך להיות בביטול. למה הוא צריך להיות בביטול? אז על זה חז"ל אומרים לנו, כלי מלא אינו מחזיק, כלי ריקן מחזיק. זאת אומרת שאם הכוס הזאת מלאה במים, עכשיו אני רוצה לתת לך יין משהו שממש פילי היין הזה, והכוס שלך מלאה, אז כמה יין אני יכול לתת לך? כלום. כלי מלא לא מחזיק. אם תרוקן אותו חצי, אז כמה יין אתה יכול לקבל? יכול לקבל חצי. ואם תרוקן אותו שלם, אז אתה יכול לקבל כוס שלמה. אז אותו דבר כשלומדים. אם אדם בא ללימוד כשהוא בביטול, אז הוא יכול לקלוט. כלי ריקן מחזיק. מי גורם לכלי להיות ריקן? הביטול. אבל אם הוא כלי מלא, אם אחד בא רק להתווכח, כמו שיש מקומות כאלה, כשאתה בא אז הוא מתווכח איתך, אז כמה הוא יכול להכיל? הוא בא להתווכח, הוא לא בא לקבל, אז כמה הוא יכול להכיל? כלום. האם עד כאן הבנו? עכשיו, להיותו מופלא מכלי שכלו עדיין. כל חומר חדש, הנה אדמור אמצעי. אז אם רק קוראים אותו, אז מה המצב של השכל שלנו? שקיבלנו את זה, זה עין אצלנו, כי עוד לא מבינים כלום. אחרי, כי זה מופלא מכלי השכל שלנו עדיין. אבל אחרי זה כשמסבירים את זה,
אז זה נהפך מאין ליש. אז מה הוא רוצה להסביר לנו? הוא רוצה להסביר לנו בריאה יש מאין, נכון? אז זה נהפך לעין ליש, כי קודם לא ידעת את החומר הזה, עכשיו אתה יודע, עוד לא יודע אותו, רק קיבלת אותו. עכשיו אתה מתחיל לחשוב עליו, זה הופך מעין ליש, כי קודם הוא היה מופלא מכלי שכלו, ועכשיו שהוא משיג את זה, זה נהיה שלו. אז הנה, זה מה שכתוב פה, ואחר כך מבינה, הוא מבין אותה, הוא מקבלה בשכלו, הוא מתפשטת בהשגה, והיה לנער רחב חולה. אז אם אחר כך הוא מבינה, אז באיזה ספירה הוא מבינה? רשום פה מפורש, באיזה ספירה הוא מבינה? באיזה ספירה אנחנו מבינים? בבינה, יפה, כל הכבוד, 102. ואחרי זה, איך האדמו"ר האמצעי נקרא בחסידות? רחובות הנהר. אז אחרי זה מבינה נהיה רחובות הנהר, נהיה לנהר רחב. למה האדמו"ר הזקן נקרא רחובות הנהר? כי הבעל שם טוב הקדוש והמגיד הקדוש, אז הבעל שם טוב הוא פנימיות הכתר, המגיד הוא חיצוניות הכתר. אז אם ככה, מי בא אחרי המגיד? איזה אדמו"ר בא אחרי המגיד? אדמור הזקן. אז אם ככה, הבעל שם טוב הוא פנימיות הכתר, והמגיד חיצוניות הכתר, אז שניהם זה כתר. אז אדמור הזקן, מה יהיה? איזה ספירה באה שם? חוכמה, כל הכבוד, 102. והאדמור האמצעי, שהוא הבן של האדמור האמצעי, מה הוא יהיה? בינה. ולכן 102, כל הכבוד, ולכן מהבינה יצא רחובות הנער, התפשטות. ומה הרבי אמר על האדמור האמצעי? הרבי אמר שאיזה אדמור אמר הכי הרבה חסידות? אדמור האמצעי. ואיזה אדמור הכי פחות לומדים? חוץ מכם. איזה אדמור הכי פחות לומדים, חוץ מכם, האמצעי. הרבי אמר שלכן מי שלומד אדמור האמצעי מתעשר. לא בתור סגולה, בתור מציאות. אז צריכים להשקיע באדמור האמצעי, אם אתם רוצים שיהיה לכם בנק מלא מזומנים, שיהיה לכם בחשבון בנק שלכם מלא מזומנים, וגם בכיס תלמדו אדמור האמצעי. אז הנה, תראו למה הגענו לכל זה. ואחר כך מבינה, איפה מבינה? תורידו את המם. בבינה, הוא מקבלה בשכלו, שכלו זה חוכמה, בינה ודעת, ואז הוא מתפשטת בהשגה, ממתפשטת בהשגה מהבינה, והיה לנער רחב, רחובות הנער. ואנו למה הגענו לזה? וביותו תרוד למבלה ולקבל, עכשיו, כשהתלמיד עכשיו עסוק בלקבל, אז זה יכול לפלוט את הידע שלו? לא. אז מה יוצא? יוצא שהוא כמו עין, כי עכשיו הוא מקבל, אפילו שיש לו כבר ידע קודם. נגיד משה רבנו לימד את אהרון הכהן, אז לאהרון הכהן יש ידע כהן קודם. אבל עכשיו שמשה רבנו מלמד אותו חומר חדש, אז הוא עסוק לבלוע, אז הוא לא פולט מהחומר שיש לו. אז מה יוצא? יוצא שהוא עין. עין לגבי החומר שיש בו כבר. ותראו פלא פלאים, הנה זה מה שכתוב פה עכשיו. אז בטל כלי שכלו ונעשה בחינת עין.
אם הבעל שם טוב הקדוש מלמד את המגיד, כן? המגיד היה גאון עולם בנגלה, הוא היה גאון, כתוב, לא זוכר כמה ספרים הוא למד, מאות ספרים של קבלה לפני שהוא בא לבעל שם טוב הקדוש. אז בשעה שהוא מקבל, המגיד הקדוש מקבל מהבעל שם טוב הקדוש, אז מה קורה לשכל שלו באותו רגע? מה כתבתם לנו קודם? כתבתם לנו שצריך להיות בביטול, נכון? אז הוא בביטול, אז אם הוא בביטול, הוא בעין. אז בטל כלי שכלו ונעשה בחינת העין, כדי לקבל, הוא צריך כלי ריקן. אם הכלי מלא, ואני בא לתת לך משקה של הרבה, אתה לא יכול לקבל אם הכל מלא מים. מה אתה צריך לעשות? לרוקן את זה, ואז אתה יכול לקבל. כשזה עין, אין פה כלום. כשזה עין, אז יש מקום לקבל. האם כולם הבינו עד כאן? אז בטל כלי שכלו ונעשה בחינת עין, זאת אומרת שאתה בא לשיעור, לא משנה איזה שיעור, שיעור בהלכה או שיעור בחסידות, אתה צריך לבטל את הידע שלך. ואז אתה כלי לקבל. ואחרי זה, שאתה מבין, זה ההסבר כבר. כשמגיע ההסבר, אז אתה מבין, ואחרי זה, מבינה ומקבלה בשכלו, מתפשטת בהשגה והיה להנחה ממש. נכון, בדיוק. מה שכתבתם לנו הוא נכון מאוד. שאם זה, אם לא רוקנת את הכלי לגמרי, ביטול מוחלט, יש פה חצי כוס מים, או שלושת רבי כוס מים, ועכשיו נותן לך יין של הרבה, אז מה זה יהיה? זה יהיה יין מזוג, זה לא יהיה היין של... מה שלי יש בבקבוק ומה שלך יש בכל זה לא אותו דבר, אתה מזגת את זה. אז זה נהיה כבר משהו שונה, זה נהיה משהו שונה מהחוכמה של הרב. לכן צריכים להיות בביטול. צריכים להיות בביטול לגמרי. ואם משהו לא הבנו, אז החיסרון בנו, לא באדמור האמצעי, חס ושלום. אם לא הבנו משהו, אז החיסרון הוא בנו, לא באדמור האמצעי. אז מה עושים? לומדים עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, וגם מקבלים הסברים ממי שיכול להסביר. ואם רב אחד לא הסביר לך טוב, אז תלך לרב יותר גדול והסביר לך יותר טוב. אז החיסרון הוא בנו. אז צריכים להיות ביטול כדי לקבל, את השכל של הרב. כל זה זה רק משלים. כל זה זה משלים למה? לאור האלוקי, יש מאין. הרי הוא אמר לנו אל דעות השם, אתמול בשיעור, אל דעות השם הוויה, שני דעות, דעת עליון ודעת תחתון. עכשיו, משום דקולה הוא כעין ממש חשיב לגבי עצם החוכמה כמו שהיא במוח רבו, אבל כן, אידי דתריד למיבלה לא פליט, אז הסיר, סיר פרווה, שעכשיו אתה מבשל בו מרק בשרי, אז עכשיו הוא קולט, הדפנות שלו קולטות את הבשר לתוך הסיר. אז בזמן שהוא תרוד לבלוע את הבשר, אז הוא לא פולט את מה שיש בו. אמרתי לכם שזה הלכה בהלכות בשר וחלב, אבל בעוד הלכות. אז עכשיו פה לוקח לנו את הדוגמה הזאת, נגיד, בעל שם טוב הקדוש מלמד את המגיד, והמגיד היה ענק שבענקים, כן? עכשיו הוא מלמד אותו משהו חדש, הוא עוד לא יודע, הוא לא מלמד אותו משהו יודע. או שהוא מלמד אותו משהו שהוא יודע, אבל הוא עדיין לא בהשגה של הבעל שם טוב הקדוש. אז הוא עדיין לא בהשגה של הבעל שם טוב הקדוש. ואז מה קורה? אז הוא בביטול,
אז כעין ממש לגבי עצם החוכמה החדשה של הבעל שם טוב הקדוש. מישהו מאיתנו בכלל יכול להשיג את ההשגה. ערב טוב לכולם וגם לזיווה. מישהו בכלל יכול להשיג את ההשגה של הבעל שם טוב הקדוש? איפה אנחנו ואיפה הוא? אנחנו קוראים ספר של הבעל שם טוב שאמר לנו, משיגים אולי, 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 אפילו לא, טיפה מים אוקיינוס כפול אין סוף פעמים. אתם יודעים מי זה הבעל שם טוב הקדוש? על דרך זה כל רבותינו נשיאנו. אז כשאתה מקבל את השכל החדש, אז השכל החדש הוא לגביך הוא עין. אחרי זה, כשמסבירים, אז אתה מבין. אז היות ואני חייב לכם מילתא דבדיחותא, שלא סיפרנו מההתחלה, אז נגיד מילתא דבדיחותא שקשורה לפה. שכשאתה מבין, אז אתה עושה משהו. אז אתם יודעים שקולחוזניק זה פלח רוסי. כשמספרים לו בדיחה, אז הוא צוחק שלוש פעמים. למה הוא צוחק שלוש פעמים? פעם ראשונה סיפרו בדיחה, אז צריך לצחוק. פעם שנייה, כשמסבירים לו, והוא מבין, הנה זה מה שרציתי להגיע, שמסבירים לו והוא מבין, אז הוא צוחק, כי עכשיו הוא הבין את הבדיחה. ופעם שלישית הוא צוחק, כשהוא נזכר בבדיחה. קצין בקג"ב, המשטרה החשאית הרוסית, אף פעם לא צוחק כשמספרים בדיחה. למה? כי אם יהודי מספר בדיחה, אז אסור לצחוק. וגם אם מסבירים לו, הוא לא מבין. יהודי שמספרים לו בדיחה, הוא אף פעם לא צוחק. הוא אומר, דבר ראשון, אני מכיר את הבדיחה הזאת. דבר שני, לא ככה מספרים אותה. אז מה רצינו, למה סיפרנו את הבדיחה הזאת? א', מילתא דבדיחותא, ב', שהקולחוזניק, כשהוא מבין את הבדיחה, קודם הוא צוחק, סיפרו בדיחה, הוא צוחק. אז מה זה? זה בול מה שקורה פה, כי זה עין. סיפרו בדיחה, הוא צוחק, אבל הוא לא הבין אותה. זה בול מה שכתוב פה, הבדיחה הזאת, היא ממש מתאים. כי כשסיפרו לו את הבדיחה, הוא צוחק. למה הוא צוחק? כי סיפרו בדיחה, אבל מה הבנת? לא הבין. אז זאת אומרת, מה הבדיחה הזאת ביחס אליו? עין. הוא לא מבין. בשכל, ביחס לשכל שלו, זה עין. אחרי זה מסבירים לו, אז הוא מבין איזה ספירה זה מבין. מבינה בשכלו איזה ספירה זאת. אמרתי בתוך השאלה, איזה ספירה זה מבינה? זה הבינה, יפה, כל הכבוד. אז אחרי זה הוא מבינה בשכלו, שכלו זה חוכמה, בינה ודעת. ואז הוא צוחק. זאת אומרת, מה קרה להבנה שלו? גרמה לו לצחוק. פה שאנחנו מדברים על עניינים רמים וניסיים, אז זה לא גורם לצחוק, זה גורם להם הבנים שמחה. הבינה זה אם הבנים שמיכה. ואז מה זה עכשיו שכשהוא יבין את החומר, זה יוליד לו אהבה ויראה. זה יוליד לו ילדים, בן ובת. מי יהיה הבן? יראה. מי יהיה הבת? אהבה. אהבה למי? לקדוש ברוך הוא. ויראה למי? לקדוש ברוך הוא. יראת שמיים. אז התוצאה הסופית של הבינה זה הולדה. רק רגע, זה שיחה מארצות הברית, רק רגע. Hello, Rabbi P, how are you? אורך השם, how are you doing?
טוב, סליחה, זה היה ברית בארצות הברית, ברוך השם. השתבח הבורא ויתעלה. טוב. אז אני מקווה שהבנו את הדבר הזה, שכשאנחנו קולטים, אז המוח שלנו קולט את השיעור, אז אנחנו לא פולטים באותו רגע מהידע שכבר יש לנו. עכשיו, אז ברגע שאנחנו מבינים מה עושה לנו ההבנה, ההבנה עושה לנו, אם זה חסידות, אז היא מולידה לנו אהבת השם ויראת השם. ערב טוב לכולם וגם לאילנה. אז זה עושה לנו אהבת השם ויראת השם. זה עושה לנו אהבת השם ויראת השם. עכשיו, אם זה כל הלכה אחרת, שאין לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא ארבע עמות של הלכה, אז זה גורם לנו לקיים אותה. גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. להיות משפיע לתלמידו הקטן ממנו כידוע. להיות משפיע לתלמידו הקטן ממנו כידוע. כי זה השיטה. מה השיטה? הרב למד המון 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 המון, והתלמיד הקטן, וזה לא משנה אם זה ילד בן שלוש, עכשיו לימדו אותו פעם ראשונה בחיים א', או שמלמדים מישהו הלכה בשולחן ערוך, או שמלמדים מישהו אדמו"ר אמצעי, או כל חסידות שהיא. אז הרב למד, עכשיו הוא מעביר את זה לתלמיד הקטן ממנו. במה הוא קטן ממנו? בידע, בחוכמה. אבל אחר שקיבל מרבו הגם שהוא אצלו עדיין בחינת עין, באיזה שלב זה עין? באיזה שלב זה עין? בואו נתן לכם דוגמה. קחו את הספרים הכי קשים, עם רבינה למשל, של האדמו"ר האמצעי, תקראו את זה, תקראו פרק אחד, בעם רבינה. ספק גדול אם אתם בכלל תבין את העברית שכתובה שם, את לשון הקודש שכתובה שם, אתם תבינו. אבל מה האדמו"ר האמצעי אומר, זה קשה מאוד להבין. אפילו אנשים שלמדו הרבה הרבה שנים חסידות. אז עכשיו קראת הפרק באמרה, עכשיו, נכון. עכשיו קראת הפרק באמרה בינה, לדוגמה. אז עכשיו החומר נמצא בראש שלך. אבל באיזה בחינה זה? זה בחינה של עין. אפילו שהוא בראש שלך. אבל זה בבחינה של עין. כמה אתה מבין מזה? כלום. אחרי זה, או שהרב יסביר לך, או שאתה תתייגע, יגעת ומצאת, תאמין, אז תתחיל להבין, אז אתה מוציא את זה מהמצב של עין ליש. האם כולם מבינים? מה קורה כשאתה מתייגע ופתאום אתה מבין? זה נהפך מעין ליש. כי קודם היה לך עין הבנה, עכשיו יש לך הבנה. האם כולם הבינו עד כאן? קודם היה לך עין הבנה, אפילו שקראת את הפרק, קראת את כל הפרק, מהתחלה עד הסוף. כמה אתה מבין? כלום. אז באיזה בחינה אתה? של עין הבנה. לא מבין. אחרי זה אתה מתייגע, או שהרב הסביר לך, עכשיו אתה מבין, אז באיזה מצב אתה עכשיו? יש הבנה. אז זה יש מאין. למרות שהיש מאין היה גם קודם. כן, נכון. היש מאין גם היה קודם. ברגע שזה בראש שלך, הפרק שלמדת, אבל אתה לא מבין. למשל, בהלכות בשר וחלב, יש שם קטעים מאוד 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 קשים. מעיד לכם מעצמי שהייתי בקורס של על שולחן ערוך, ממש בפעם הראשונה שקראנו את זה לא הבנו כלום, כלום, ממש כלום, כלום. אז איזה מצב היינו? עין. אחרי זה הרב הסביר, לפעמים יותר מפעם אחת, והסביר והסביר ונתן דוגמאות וזה, אחרי זה אמר הרב הזה אומר ככה, הפוסק הזה אומר ככה, הפוסק הזה אומר ככה, אז זה מתחיל
הבינה מתחילה להבין. אז איזה מצב אתה כשאתה מבין? יש, אבל כשקראת את החומר בשולחן ערוך, החומר כבר היה לך בראש, אבל באיזה מצב הוא היה של ההבנה? זאת אומרת, החומר היה בראש, אז הוא היה יש, אבל הוא היה עין, כי לא הבנת כלום, אחרי זה זה נהיה יש. יש לך את החומר בראש, אבל אתה, כמה אתה מבין? עין, כלום. ואחרי זה כשאתה מסבירים לך, או שאתה מתחיל ליגעת ומצאת, אז אתה נהיה יש. ברגע שהחומר שלך הוא בראש, הוא יש, אבל הוא עין, כי אתה לא מבין כלום. הבנו את זה או לא? יפה, שר כוח. אז, אבל החש קיבל מרבו, ועוד לא הסביר לו, קיבל, התלמיד קיבל מרבו, עוד לא הסביר לו. אז יש לו את החומר בראש, אבל באיזה בחינה החומר? עין, כי כמה הוא מבין? כלום, אז זה עין. מכל מקום יוכל להשפיע לזולתו בחינת יש להשגה גבולית, או לעצמו להרחיב בחולה. עכשיו, אחרי שהוא מבין, מבינה בבינה, אחרי שהוא מבינה בבינה, אז כבר יש לו השגה, אבל מה ההשגה הזאת? השגה הזאת היא גבולית. כמה הוא עשי? כמו הרב? לא. הוא לא השיג כמו הרב, הוא השיג כמה שהוא השיג. הרב לימד את התלמיד א', רק עוד א', את הילדים בני שלוש. א', עכשיו הוא השיג את זה כבר. אז עכשיו התלמיד הזה, שהוא בן שלוש, מבין א', נכון? הנה הרב מראה לו, א', אז כשמחר יבוא ילד שלא היה היום בגן, בחיידר, אז התלמיד הזה יוכל להעביר את זה על התא א' הזאת, לילד השני שלא היה אתמול בגן? יוכל לקחת את הדף של הא' וזה א', הוא יוכל או לא? אז תראו מה שכתוב פה, מכל מקום יוכל להשפיע לזולתו, בבחינת יש זה השגה גבולית. למה זה השגה גבולית? כי ב' הוא עוד לא למד. היום ילמדו ב', אתמול למדו רק א'. אז אם הוא לומד, התלמיד בן שלוש למד א', והיה ילד שלא היה בחיידר, אז הוא הילד בא, ועוד לא למדו ב', היום ילמדו ב', אז עכשיו התלמיד יוכל ללמד את זה שלא יודע א', ייקח את הפתק, את הדף שכתוב עליו א', ולהראות לתלמיד שלא היה אתמול, להגיד לו הנה זה א', אז יוכל להשפיע, הנה כתוב, יוכל להשפיע לזולתו, בחינת יש זה השגה גבולית. למה השגה גבולית? כי הוא רק יודע א', הוא לא יודע ב'. כולם הבינו עד כאן? עכשיו, או להשפיע לזולתו את האלף הזאת, או לעצמו ולהרחיב בה. מה זה להרחיב בה? נגיד כבר הרב לימד אותם את כל ה-22 אותיות וגם את הסופיות. נגיד לימד אותם כבר. מה הוא יכול להרחיב? נגיד, הילד יושב עם הפתק של האלף ומתבונן באלף. מה הוא יראה? הוא יראה שהאלף בנויה משלוש אותיות. א' בנויה מקו באמצע, איזה עוד זאת הקו באמצע? ו', ולמעלה יש י', ולמטה יש י'. כמה זה י', י' וו' בגימטריה? שם השם. טוב, אז הוא לא יגיע לזה שזה שם השם התינוק, אבל הוא יכול להגיע, וואי, תראה איזה יופי,
א' בנויה מי' למעלה, י' למטה וו' באמצע. עכשיו אתם יודעים שא' יכולה להיות או י' ו' י' או א' יכולה להיות י' ו' ד'. אפשר יש שיטה גם כן שכותבים ד' למטה בספרות סתם. ואז מה הגימטריה? מה הגימטריה י' ו' ד'? 20, כתר. עכשיו, איך כותבים את המילה י', איך כותבים את האות י' במילוי? י', אז איך כותבים י'? י' ו' ד', א' זה יוצא, ראיתם? באותיות יש הרבה סודות, זה לא... כל האותיות בנויות ככה, כל האותיות, כי הקדוש ברוך הוא ברא עם האותיות את העולם. תקחי את המילה 20, מה הגימטריה של המילה 20? עשרים, עין, שין, רש, יוד, מם, כמה זה בגימטריה? חמש מאות עשרים, לא, עשרים, רק המילה עשרים, בלי המילה מילה. 20, כמה זה גימטריה? לא 520. סליחה, כן 520, סליחה. רציתי להגיד לא 670. סליחה. כן, נו, 520, וכמה זה גימטריה, כמה זה... הצלחתם לבלבל אותי, כל הכבוד. אז זה ככה. שין זה 300. רייש זה 200, זה כבר 500, נכון? אחרי זה 40, 40 ו-70, זה 110, ועוד 10, זה 620. כמה זה המילה, כמה עולה כתר? 620. כמה עולה מילה כתר? 620. כן, תרח המודר. כבר חשבתי שאני חומר שיודע אותו 20 שנה טועה. זה היה בדיחותה. אז המספר 20 זה מספר חזק ביותר. 20 זה כתר, וחזק ביותר. כל בסדר, כולנו. כל בסדר. אז ככה. ונמצא גם כאן... כן, עשירים. אתם רוצים להיות עשירים. 20 זה בניקוד אחר זה עשירים, נכון? עשירים. רוצים להיות עשירים? תלמדו את מור אמצעי. אבל אתם אבל תביאו גם את הבעלים שלכם ללמוד, כי אז יכול להיות שאתם תהיו עשירים ו... תביאו גם את הבעלים ואת הנשים שלכם ללמוד. פה זה... עיקר השיעור פה זה בינה יתרה. אפשר אולי להגיד ככה, כי אם האדמו"ר האמצעי זה בינה, הבעל שם טוב הקדוש זה פנימיות הכתר, המגיד זה חיצוניות הכתר, האדמו"ר הזקן זה חוכמה,
האדמו"ר האמצעי זה בינה, אז עכשיו אני מבין למה נשים לומדות יותר מגברים, כי בינה יתרה באישה. האדמו"ר האמצעי זה בינה. ובעזרת השם, תהיו עשירים גם כן. וגם תעשו 20, אז תהיו עשירים, ועשירים ו-20 זה אותו מילה, רק בניקוד אחר, אז גם תיתנו כתר לקדוש ברוך הוא, כתר ייתנו לך. כתר ייתנו לך. ונמצא גם כאן ג' מדרגות הנזכר למעלה. איפה נזכר למעלה? במי תאום, בפרק של אתמול, כזכור לכם. אבל אתמול הוא אמר שזה ג' שהם ארבע. למה הם ארבע? כי בעין יש שתי חלוקות, ופה הוא גם יגיד לנו שג' זה ארבע. מי זה השלוש? המי תאום, מהפרק של אתמול. המי תאום זה אחד, הערוצים שהמי תאום עולים כלפי מעלה זה שתיים, והנערות שיוצאים החוצה זה שלוש, הגידים, כן. עכשיו, מי זה הארבע? הארבע זה המי תאום מתחלק לשתיים, לעין ויש, זוכרים מאתמול. עכשיו אנחנו נראה שגם בחוכמה יש את זה גם כן, בשכל של הרב שהוא משפיע. נכון, יפה, כל הכבוד, 102. כל הכבוד. אז מה זה יהיה הרביעי? אני רוצה רגע שתפעילו את הבינה היתרה שלכם, את הגלגלי שיניים, שימו שמן, שמן זה חוכמה, שימו שמן, ותגידו לי מי זה יהיה הרביעי, פה בירוק, תסתכלו בירוק, נרמוז לכם, באיזה תנועה צריך להיות התלמיד של ביטול, זה יהיה הרביעי. ביטול זה כאילו כלום, הכלום הזה זה העיקר, ביטול זה משהו? זה ביטול שאתה עושה את עצמך לכלום, נכון? ביטול זה שאתה עושה את עצמך לכלום, כן או לא? אז מה העיקר? הביטול זה, נכון, ביטול זה עין, בדיוק. יפה, כל הכבוד. מגיע לה עוד סוכריות, 102, כל הכבוד. ביטול זה עין. ביטול זה עין. אז תראו דבר פלא, מה העיקר בעבודת השם שלנו? הכלום, אפס. מה העיקר, לאן אני צריך להגיע? לאן אני צריך להגיע? להיות אפס. להיות ביטול. זה העיקר, זה עיקר או לא עיקר בעבודת השם להיות ביטול? ביטול למי? קדוש ברוך הוא. אז מה העיקר? שנייה אפס. כמה זה אפס? תן לי חמש אפסים, כמה נתת לי? תן לי חמש אפסים, תן לי מיליון אפסים, כמה נתת לי? אפס. אז הביטול, אתם מבינים, זה כזה מין, איך יש תוכנית ברדיו, הפוך על הפוך. יש תוכנית ברדיו, הפוך על הפוך. כמה שנה, לא, זה הגיוני מאוד דווקא. כמה שאנחנו יותר אפס, כמה שאנחנו יותר ביטול, ככה אנחנו יותר עובדי השם. כן או לא? על מתי, מה הבעיה של, מה זה היצר הרע? מה זה היצר הרע? ישות, אנא אמלוך. גייבה. אז אנא אמלוך, מי זה אנא אמלוך? זה אחד ועוד אחד שווה שתיים. אחד זה השם אחד, ועוד אחד, מי זה העוד אחד הזה? זה אני. לא, זה לא השם יתברך ואני, כי במקום, כמו כתבתם גייבה,
כתבתם שבמקום שיש גאווה, הקדוש ברוך הוא לא נמצא שם. יש מקום שהקדוש ברוך הוא לא נמצא? הוא נמצא בכל מקום. אז אם ככה מי לא נמצא? אני לא נמצא. נכון? אני זה עין. את העני של הנפש הבהמית, אנה אמלוך, צריכים להפוך לעין. אז אחד ועוד אחד שווה, אחד, כי זה רק השם. לא שאני גם כן. עכשיו אתם מתחילים לקלוט, מה הוא מדבר לנו פה? מה דיבר לנו? שיש דעת עליון ודעת תחתון. דעת עליון מי זה? דעת עליון זה שהשם הוא יש ואנחנו עין. ודעת תחתון מה זה? זה שאנחנו יש מעין. כן, אבל אם המציאות היא שאין עוד מלבדו, אפס זולתו, מי זה האפס זולתו? מי זה האפס? אני, אנחנו, זה אפס זולתו, אז זה לא שאני אחד, אני אפס. מבינים את הנקודה או לא? כמה שאני יותר אפס, אני יותר כלי להשראה של הקדוש ברוך הוא. אין הקדוש ברוך הוא שורה אלא למי שבטל אליו. אז על מי הוא, נכון, ענווה, אז על מי הוא שרה, אז על מי הוא שרה הכי הרבה, מכל ההיסטוריה, מי, יפה, על משה רבנו, ומה כתוב עליו? ענו מכל אדם. משה, לא, משה רבנו היה ענו מכל אדם. אברהם אבינו גם היה ענו, ענצום. אבל משה רבנו ענו מכל אדם, כך כתוב בתורה. הקדוש ברוך הוא אמר את זה. משה רבנו ענו מכל אדם. אז על מי הוא שרה הכי הרבה? על משה רבנו. כי משה רבנו היה הכי ענב, הכי ביטול. משה רבנו היה הכי ביטול. אז מה העבודה שלנו פה? אפילו שאנחנו מלא ישות, מלא גיא, והקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם גיא. כן. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם גאווה. מה העבודה שלנו? להגיע לביטול. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם גאווה כדי שנגיע לביטול. זה על אותו דרך ש... זה על אותו... נכון, כל מה שכתבתם נכון. לעשות תתקפיה, נכון. נכון. זה על אותו דרך, לגברים עכשיו אני מדבר. למה אנשים יפות? כדי שלא נסתכל עליהם. באותו דרך בדיוק. עכשיו ככה, מה שכתוב פה לעבוד על המידות זה נכון מאוד, אבל תדעו דבר פשוט. אם אדם יעבוד רק על הכעס, ואחרי זה יעבוד על הקמצנות, ואחרי זה יעבוד על העצלות, אז יכול להיות שאחרי 770 שנה הוא יצליח. אבל אם אתה עובד על מידה אחת שכוללת את כולם, מה זה? מה זה המידה שכוללת, שאם אתה עובד עליה אתה כולל את כולם? איזה מידה זאת? הענווה. כל הכבוד, 102. הענווה כוללת את כולם, והענווה זה ביטול. הענווה זה ביטול. אז זה העבודה שלנו, על זה באנו. על זה באנו. על זה באנו. באנו לעבוד על הענווה. אז יכול להיות שאתה בין 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 119. ורק היום אתה פתאום שומע, או בשיעור הקודם, או לפני שני שיעורים. אתה פתאום שומע שמה שאתה צריך לעבוד עליו זה הענווה. אז תגיד, אוי ואי, איפה הייתי כל העשרות שנים האלה? בסדר. אז לפחות מעכשיו נתחיל לעבוד על זה. חוץ מהצדיקים, כולנו צריכים לעבוד על הענווה. ואפילו הבעל שם טוב הקדוש היה ענב עצום. מה המשפט, לפני שהוא נפטר, הוא אמר פסוק.
מה הפסוק, אתם יודעים את זה. מה הפסוק שאמר הבעל שם טוב הקדוש לפני שהוא נפטר? אל תביאני רגל גאווה. בעל שם טוב הקדוש ברגע האחרון שלו בעולם, שהיה קדוש עליון, מי יכול לתאר את הבעל שם טוב? קודש הקודשים, פחד מהגאווה ברגע האחרון של החיים. ראשי תיבות, אל תביאני רגל גאווה, מה ראשי תיבות? אל תביאני רגל גאווה. מה ראשי תיבות? אתרוג, יפה, כל הכבוד. אתרוג, למה אתרוג? כי בארבע מינים יש אתרוג, שיש בו טעם וריח, שזה יש בו תורה ויש בו מעשים טובים. יש לולב שיש לו רק טעם, התמר, ואין לו ריח, שזה רק תורה. ויש את ההדסים שיש בהם רק ריח ואין בהם טעם, שזה רק מצוות. ויש את הערבות שאין בהם לא טעם ולא ריח, שאין בהם לא תורה ולא מצוות, שזה עמי הארץ. אז מי היה אתרוג הכי יפה בדור שלו? גם תורה וגם מצוות. בעל שם טוב. אז זה מה שהוא אמר, אל תביאני רגל גאווה. בגלל שאני אתרוג, שאני לא אתגאה בזה. הדבר האחרון עלי אדמות שבעל שם טוב הקדוש אמר, זה אל תביאני רגל גאווה. כן, הבעל שם טוב הוא ייסד את החסידות, נכון מאוד, 102, כל הכבוד. עכשיו, אז פתאום אנחנו רואים שהביטול זה לא... הביטול זה כלום, ביטול זה אפס, כן, זה דרגה מאוד גבוהה להגיע לביטול, להיות אפס. כל מה שאנחנו, אחד, אז אנחנו מסתירים על האחד. חבר'ה, למה קיביתם את האור? אבל ברגע שאני ביטול, אז לא קיביתם את האור. שאין דלת בפרט שראה מה שהתלמיד מתבטל בית קבלתו מרבו. אז זה הגימל והדלת זה הביטול. עכשיו, יש בו שני טעמים. האחד מצד הפלאת השכל הזה. שני טעמים. הטעם הראשון מהו? השכל של הרב, והנה השכל של האדמור האמצעי, מי יכול להכיל את השכל של האדמור האמצעי? אז השכל של האדמור האמצעי שאנחנו לומדים הרגע הוא מופלא. מה שאנחנו משיגים בשיעור זה טיפה מים אוקיינוס ואפילו עוד פחות מזה. אבל ברגע שאנחנו למדנו את הפרק, אבל עוד לא הסברנו אותו, אז באיזה בחינה זה אצלנו? מה שהסברנו קודם, תסתכלו בירוק, איזה בחינה זה אצלנו? זה עין, כל הכבוד נטלי. 102, כל הכבוד אילנה. נכון, ודאי. אז הבחינה, הטעם הראשון שזה קיבלנו את השכל הזה, עדיין עין, זה כבר יושב לי בראש, קראתי את הפרק, אבל מה הבנתי? כלום. אז מה זה? זה עין, למרות שזה בראש שלי. והביטול, שהוא עיקר הביטול, מה שכלא חשיב ממש לגבי עצם החוכמה, כמו שהיא אצל רבו, אשר על כן, אידד אתרים למיבלה, לא פליט כלל. עכשיו, הדבר השני, אתה רוצה להבין מה הרב אמר? תבטל את המוח שלך. אם תהיה בביטול, יהיה סיכוי שתבין. אם אחד בא לשיעור, הוא לא בא בשביל ללמוד, הוא לא בא בשביל לבטל את המוח שלו, בשביל לקבל משהו חדש, אלא מה? הוא בא להתווכח. כמה אחוז מהשיעור הוא יקבל? יפה. כלי ריק מחזיק, יפה. בדיוק. כמו כוס מלאה שאין מה להוסיף אליה. בדיוק. הוא לא יקבל כלום, כי הוא בא להתווכח. באת להתווכח? לא תשמע בכלל, יכול להיות שאומרים חוכמה גדולה מאוד מאוד, הוא לא ישמע. למה? כי הוא כלי מלא, לכלי מלא אי אפשר להכניס כלום.
אז לכן, כשבאים ללמוד, אז הדבר העיקרי זה ביטול. אחרי זה אתה יכול לברור את זה. מי עשה בורר מאוד רציני מהרב שלו, שנאמר עליו, תוכו אכל וקליפתו זרק. על מי נאמר? תוכו אכל, קרוב מאוד. תוכו אכל וקליפתו זרק. הוא גם היה תלמיד, הוא היה תלמיד של רבי עקיבא. מי זה היה התלמיד של רבי עקיבא? אתם מאוד חם. לא, זה לא רשבי. זה רבי מאיר בעל הנס, שהיה תלמיד של אחר. יפה, כל הכבוד לזיווה. 102. רבי מאיר בעל הנס היה תלמיד של אחר. אז כשאחר התקלקל, תנו לה סוכריות, אילנה, תנו לה סוכריות. כשאחר התקלקל, אז רבי מאיר בכל אופן המשיך להיות תלמיד שלו, איך? ואיך הוא לא נפגע? כי תוכו אכל וקליפתו זרק. אבל תדעו לכם שהיום רבי אלישע, מה, זיווה, את לא יודעת מה זה הנושא של הסוכריות? לא שמעת את הסיפור? אף פעם? למה מחלקים פה סוכריות? נספר. אז רק לפני זה נגיד עוד משהו. היום רבי אלישע בן אבויהו בגן עדן העליון, קדוש עליון, אבל היה תקופה שהוא התקלקן, אחרי זה תקנו אותו. רבי מאיר תקן אותו ברבי יוחנן. היום הוא גן עדן העליון. טוב, אז הרי רובכם כבר שמעתם ממני את הסיפור הזה, כבר הרבה פעמים. אז נספר לאלה שלא שמעו אותו. בשיעורים שלנו אנחנו מחלקים סוכריות. למה? כבר שנים, מחלקים סוכריות. לא, שוקולד זה רק פריבילגיה שלכם. סוכריות. למה? לפני 5 שנים היינו במירון, ושליח סיפר סיפור, שליח ברחובות, בחור צעיר, סיפר סיפור. מה הסיפור שהוא סיפר? כשהוא בא להניח תפילין באזור התעשייה ברחובות, מי שמניח תפילין, מה הוא נותן לו? מה הוא נותן לו שהוא הניח תפילין? סוכריה, אחת. ומי שלא מניח תפילין, מה הוא נותן לו? לא, סוכריה גם כן, סוכריה. עכשיו, שמה יש מולטי מיליונר, שמה יש מולטי מיליונר, שהוא מניח לו מדי פעם תפילין כשהוא מגיע, ומה הוא נותן למולטי מיליונר? סוכריה. עכשיו, המולטי מיליונר הזה לא יכול לקנות שקית סוכריות, ולא יכול לקנות את כל הסופר שקנו את הסוכריות, הוא יכול לקנות את כל אליט. כל אליט הוא יכול לקנות. עכשיו כל פעם הוא בא נותן לו סוכריה. יום אחד המולטי מיליונר מצלצל אליו ואומר לו, אני נוסע, אני רוצה להיפרד ממך. אז המולטי מיליונר אומר לשליח,
והשליח אומר לו, נסיעה טובה, סע לשלום, תחזור לשלום. לאיפה אתה נוסע? אז הוא אומר לו, לאיפה שהרבנים אומרים שזה מקום טוב. הוא אומר לו, שלא תעיד לעשות שום דבר, עכשיו אני מגיע אליך, עכשיו. הוא מגיע אליו, אומר לו, תגיד, אתה רוצה להתאבד? אומר לו, כן. המולטי מיליונר, אומר לו, כן. אומר לו, למה אתה רוצה להתאבד? אז אומר, תשמע, אני התבוננתי בחיים שלי. כסף יש לי הרים, הרים של כסף. כשאני בא לבנק, והמנהל יושב שם עם מישהו, רק נכנסתי, הוא אומר לזה שיושב שם, סלח לי רגע, בוא תשב רגע, כי יש פה מישהו שזה, מכניס אותי לבנק, ומיד אומר לאחד המזכירות שם, תביא בבקשה עוגה וכוס קפה. מישהו מאיתכם קיבל פעם קפה ועוגה בבנק? מה זה, קונדיטוריה? מי מקבל קפה ועוגה בבנק? אחרי שתלמדו אדמו"ר האמצעי תקבלו. עכשיו הוא אומר לעצמו, חשבתי לעצמי, לאן המנהל של הבנק רץ? לכבודי? או לכבוד הכסף שלי, לכבוד מי הוא רץ? לכבודי, לכבוד הכסף. עכשיו נגיד לא היה לי כסף, והייתי בא לבנק, מי היה רץ אליי? השומר, הוא היה אומר לי, הלו, תעמוד בתור. אז זאת אומרת שאני, מה אני פה? אפס. אני כלום. זה טוב, לא? אם אני כלום זה טוב, מה למדנו קודם? שאם אני כלום זה טוב. עכשיו אשתי יש לה ארנק יפה כזה, גדול, יש בו מלא תאים. כל סוגי הכרטיסי האשראי שיש בעולם, ויזה, מאסטר קארד, דיינרס, אמריקן אקספרס, כל הצבעים שאתם רוצים. בקשת אין צבעים כמו בכרטיסי אשראי שיש לאשתי. רק אני צריך לדאוג מה יהיה לכרטיסי אשראי האלה. כיסוי. עכשיו הילדים שלי, כמה הם מכבדים אותי? כמו שהם מכבדים כספומט. אבא תן. כמה את מכבדת את הכספומט? אבא תן. באים, שמים לי כרטיס פלסטיק בפה, אני צריך להכניס את היד לכיס ולהוציא לפי מה שתקתקו עליי. 2,000 שקל, זה 2,000, מה שראיתם עכשיו זה היה 2,000 שקל. אם עושים לו פה, אז זה 4,000 שקל. אם עושים לו פה, זה 10,000 שקל. בקיצור, החברים שלי, נו, נוסעים ללאס וגאס? כן. מי משלם על הטיסה? לכל המשפחה שלהם, למשפחה שלי, לכמה חברים? אני. מי משלם על המלון בלאס וגאס? אני. מי משלם על האימורים בלאס וגאס? אני. אז טוב, העולם כזה אני לא רוצה להיות בו. הוא אומר, אין אף אחד בעולם שאוהב אותי, כולם מסתכלים על הכסף שלי. לא, אני לא מעניין אף אחד, לא את אשתי ולא את הילדים שלי ולא את החברים שלי ולא אף אחד, אני לא מעניין אף אחד. אני כסף, זה, אני רואים מול העיניים צורה כזאת. מה זה צורה כזאת? מה זה? דולר. בקיצור, הוא אומר, החלטתי להתאבד. אין אף אחד בעולם שאוהב אותי. השליח אומר לו, מה אתה מדבר שטויות? אני אוהב אותך. הוא אומר לו, אתה אוהב אותי? מה אתה אוהב אותי? הוא אומר לו, כל פעם שאתה מניח תפילין, אני נותן לך סוכריה. כל פעם שאתה מניח תפילין, אני נותן לך סוכריה.
העשיר מתחיל לחשוב, המיליונר, מולטי מיליונר מתחיל לחשוב, אומר, נכון, אתה אוהב אותי, אני לא מתאבד, יש מישהו בעולם שאוהב אותי. עברו כמה חודשים, ואבא של המולטי מיליונר נפטר, והיה הלוויה, והגיעו כמה אלפי אנשים להלוויה, למה כולם חברים של המולטי מיליונר? כולם צריכים לראות שהם באו להלוויה של אבא שלו. ואבא שוכב שם, אבא שוכב שם בהספדים, והמולטי מיליונר לפני כולם, אומר לפני כולם, שמעו טוב, אומר לפני כולם. מה הוא אומר? הוא אומר לפני כמה חודשים זה היה צריך להיות הפוך. אני הייתי צריך לשקף פה, ואבא שלי היה צריך להספיד אותי. אבל בגלל שיש אחד בעולם שאוהב אותי, לכן זה לא קרה. סוכריה, סוכריה, סוכריה. כמה שווה סוכריה? פחות משווה פרוטה. אז עכשיו תבינו, מאז שאני שמעתי את הסיפור הזה, בעזרת השם יתברך בלי נדר, כל מקום בלי נדר שהולכים לתת שיעור או הרצאה או משהו, אני הולך עם שקית סוכריות. או שדואגים, למשל בחיל האוויר, דואגים, יש במקום אחד שנותן, אחד מביא סוכריות. מקום אחר שאני הולך, שניים מביאים. למה? הוא היה מביא אחד, והוא אמר לו, לא, אי אפשר שכל המצווה תהיה שלך, צריך שבוע אתה, שבוע אני. ועוד מקום בחיל האוויר שהולך, עוד מישהו מביא שקית סוכריות. אז כדאי לכם לקנות מניות של חברת אליט, כי מאז שהתחלנו לחלק סוכריות, חברת אליט המניות שלהם עלו. אז עכשיו הבנתם למה אתם מקבלים סוכריות פה? הסוכריות פה לא הולכות לבטן, אמנם סוכריה זה סגולה לרופא שיניים. אתם יודעים, בכל בית כנסת, ברוך השם, לא, סיפרתי את זה המון פעמים. אז אולי, בשיעור הזה סיפרתי את זה פחות 10, אם לא 20. אז מה התחלתי להגיד? אתם יודעים, בכל בית כנסת יש סבא טוב שמחלק סוכריות לילדים. אז בבית כנסת שהייתי בו לפני הרבה שנים, ברמת שלמה, מי זה הסבא טוב שמחלק את הסוכריות לילדים? זה לפני ששמעתי את הסיפור. היום זה אני, אבל פעם, הרופא שיניים. אז הסוכריות שלנו זה לא לרופא שיניים וזה לא בשביל להשמין, הסוכריות שלנו זה בשביל הלב. הסוכריות שאנחנו מחלקים זה בשביל הלב. אז היות ואני עכשיו באמצע השיעור לא יכול לחלק סוכריות פה, אז אילנה מחלקת בשמנו, גם אילנה גם יותר מבוגרת ממני, אז יש לה את הזכות למצווה הזאת. אז אילנה, תחלקי פה לכולם עכשיו, חלקי בבקשה לכולם הרבה סוכריות, חלקי לכולם הרבה סוכריות, וללב, לא לשיניים ולא לבטן, הרבה סוכריות. הבנו למה סיפרנו למה אנחנו מחלקים סוכריות? אילנה יכולה להיות אימא שלכם. לא תיפגעי, אילנה הצדיקה. למה להוריד, אילנה? לעלות, לא להוריד. לעלות, לא להוריד.
דרך אגב, הזכרתם לי עוד מילתא דבדיחותא שאתם כבר שמעתם אותה ממני. היה אחד בן 119, והחבר'ה שלו עשו לו יום הולדת. אז אחד אומר לו שם ביום הולדת, עד 120. אז זה שבן 119 אומר לו, אתה לא קובע. בואו נספר לכם עוד סיפור על השיר. כי כולם רוצים כסף, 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 בואו נספר לכם עוד סיפור על השיר. סיפור אמיתי, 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 אמיתי. ואם אני אגלה לכם מי בסיפור הזה, אתם עכשיו מתעלפים. אני לא יודע אם אני אספר לכם, אבל אספר לכם את אספר לכם את הסיפור. בסוף אני אראה אם לספר או לא. מי זה? אז ככה, מישהו שהכרתי אותו טוב, הוא סיפר לי את הסיפור, קרה איתו. הוא נסע פעם לאמריקה, למולטי מיליונר, אולי מיליארדר. עכשיו, כשאתה נכנס מהשער שלו, מכיוון הארמון שבו הוא גר, לא בית, ארמון, אז אתה נוסע קילומטרי, וכאילו אתה נוסע בספארי, אריות אמיתיים, לא פלסטיק, אריות אמיתיים, עם הזנב הזה פומפון בקצה, זברות, שימפנזות, הכל, הכל, וכל זה זה רק בגינה שלו, בדרך ל... זה ממש... ג'ונגל אמיתי בדרך לבית שלו, כשאתה מגיע לבית שלו, ארמון, משהו ענק. ואז נכנסים אליו ועוברים, אז עוברים את הפקיד הזה, את הפקידה הזאת, ומגיעים לחדר שלו, חדר משהו עצום, חדר עצום. כל הבית שלכם זה לא החדר שלו. אפילו תחברו כמה בתים, זה עדיין לא החדר שלו. עכשיו הוא עומד בפתח, והשיר אומר לו, בוא תיכנס. אבל איך תיכנס? הוא רואה מים. מים, מה, הוא ייכנס לתוך המים ויבוא אליו בשחייה, או ילך במים? איך הוא, אולי דגים אפילו רואים שם. איך הוא יגיע אליו? אמר לו, בוא, אז הוא שם ככה את הרגל בזהירות, יש שם... הרצפה היא זכוכית מבריקה, שאתה לא רואה שיש זכוכית, אתה רואה מים. זכוכית מבריקה, ואז הוא הולך ככה טיפ-טופ כזה, צעד צעד, כי אולי פה נגמר הזכוכית. אז הוא הולך ככה, זה מתיישב. איכשהו מתיישב, יוצא, וזה סיפור מלפני 30 שנה, אז לא היו טכניקות כאלה, כדי לעשות את זה היה צריך מי יודע כמה כסף. בשטויות האלה להשקיע. איכשהו מתיישב, יוצאת יד עדינה מאוד מאוד אלקטרונית, שמה לו סיגר בפה. יוצאת יד אחרת מהשולחן, חותכת את הקצה של הסיגר. יוצאת יד אחרת, מדליקה את הסיגר. הכל אלקטרוני. ואז, כן, ואז הוא שואל אותו, על מה באת? הוא אומר לו, זה צדקה כזאת, צדקה אחרת. הוא לוקח צ'ק, כותב, נותן לו את הצ'ק, הוא מסתכל בצ'ק, הוא בכלל לא יודע שיש כל כך הרבה מספרים בעולם בצ'ק אחד, נותן לו סכום. הוא לא האמין מה שהוא רואה שם בתוך הצ'ק הזה. ואז הוא אומר לו, וואו, עם כזאת צדקה, בוא אני אברך אותך. מה אתה רוצה שאני אברך אותך? ואז המולטי מיליונר או מיליארדר אומר לו ככה, אתה באמת רוצה לברך אותי? אומר לו, כן, נתת עכשיו צדקה, אתה יודע כמה זה יענו מזה, זה אלמנות יתומים, זה, אתה יודע כמה, איזה יופי.
אומר לו, בוא נברך אותך, מה אתה צריך? הוא אומר לו, אתה באמת רוצה לברך אותי? הוא אומר לו, כן, בטח, מה זה, זה דבר נפלא עשית עכשיו. מה אני אברך אותך? אז המולטי מיליונר אומר לו ככה, תברך אותי שאני אמות. למה המולטי מיליונר הראשון רצה למות? למה המולטי מיליונר הראשון רצה למות? כי הוא כלום. רק שהוא לא ביטול. הוא רואה שכל החברים שלו והמשפחה שלו וכולם, כולם, כולם, מה רוצים ממנו? מה כולם רוצים ממנו? כסף. ואיזה לחסד, חסד זה אהבה. איזה מתכת זה אהבה? כסף. זהב מה זה? זהב מה זה? דין, גבורה. אז היה לו מלא כסף, והיה חסר לו אהבה. היה לו מלא, וכסף שווה אהבה, כסף שווה חסד, אהבה. כן, כיסופים, נכון. היה לו מלא כסף, אבל היה חסר לו אהבה. טוב, בוא נמשיך, לא נשאר לנו הרבה לפרק, בוא נגמור אותו. נו, אז שווה לקבל פה סוכריות או לא? זה שווה לקבל פה סוכריות או לא? טוב. להיות בבחינת עין ויש. מה זה עין ויש? עין זה שאחרי שכבר קיבלת את השכל של הרב, אבל עוד לא איבדת אותו. אחרי זה כשאיבדת אותו, אז זה כבר יש. ונמצא, יש כאן ארבע מדרגות בפרט. מי אלו הארבע מדרגות? אחד, בחינת יש האמיתי שהוא עצם החוכמה שברבו. אז מי זה הראשון? הראשון זה החוכמה, אבל איפה החוכמה הזאת נמצאת? אצל הרב. אז זה, לגבי התלמיד זה יש או עין, כל זמן שזה אצל הרב. לגבי התלמיד זה עין. עכשיו הרב כבר נתן את השפע, את השכל שלו לתלמיד. והבית מה שהרב באלמה נשפט להיות אור שפע לתלמיד, הוא נתן לו, כמו שקראנו את הפרק, אבל עוד לא הבנו כלום, אז זה גם עדיין עין. זה עין או יש, שקראנו את הפרק ועוד לא הבנו כלום, אז זה גם עין, יפה, כל הכבוד. אתם מבינים טוב חסידות, השתבר שמו. אבל העין הזה שכבר אצל התלמיד, זה נחשב דקלו כעין חשיב לגבי עצמת חוכמתו. מה שיש בתוך התלמיד, אז זה כבר מהשכל של הרב, אבל כמה הוא תופס מהשכל של הרב? כולה כי לא חשוב. כמו לא חשוב בכלל. ביחס לרב. והגימל, מה ששפע זו נעשה בחינת עין ואלם לגבי שכלו של התלמיד, והדלת זה כבר שהוא מתחיל להבין, לימדת אותו א', את הילד בן שלוש, עכשיו הוא מבין. והדלת מה שמתפשט מעין ליש בתלמיד, שעכשיו הוא מבין. לעצמו להבינה לזולתו, כמו שהסברנו קודם, או שהוא מבין את האלף הזאת, מחר הוא בא לגן, הוא מבין את האלף, הוא רואה את התמונה בקיר א', ועכשיו בא ילד שלא היה אתמול, אז הוא מלמד אותו, לזולתו, להבינה לזולתו, אתה רואה את זה א', אז הוא מלמד את
הילד השני זה א', אז זה ארבע חלוקות. ואף על פי שאין כאן רק יש ועין ויש, זה שלוש, יש ועין ויש, יש של השכל של הרב, אבל זה עין לגבי התלמיד, ואחרי זה זה נהיה יש אצל התלמיד, אבל זה עובר דרך העין, שהתלמיד קבל את זה, אבל עדיין לא מבין את זה. שהוא יש האמיתי דרב, זה היש הראשון, וירת השפע שלו, זה עין, שנעשה עין של היש בתלמיד, כי התלמיד עוד לא הבין את זה. מכל מקום, בבחינת העין, יש שתי מדרגות. אז מאיפה נהיה לנו משלוש, ארבע? כי בעין יש שתי מדרגות. כי מה שירת המשפיע נקרא עין לגבי עצמותו? גם השכל של הרב, ביחס לעצמותו של השכל, זה עין. אז הירת המשפיע נקרא עין לגבי עצמותו. משהו משפיע על התלמיד, אז זה בעין ארוך למה שהתלמיד מקבל. אז יותר נעלה הרבה יותר מה שנקרא אחר כך עין של היש. כשהתלמיד מבין, אז זה יש, אבל עדיין יש לו את ההערה שהוא קיבל מהרב, זה עין, לגבי התלמיד. והכל עולה לסגנון אחד עם משל הראשון, ודי למבין, ועד כאן להיום, ואשריכם ישראל. ואשריכם ישראל, שאתם זוכרים ללמוד אדמו"ר האמצעי וחסידות, שזה מביא את המשיח בעזרת השם יתברך. טוב, ויהי רצון, אני רואה, האם כולם קיבלו פה את הספר שלנו, נפלאות הנשיאים? מי שעדיין לא קיבל, יכול לקבל או בכפר חבד, הכתובת שלנו, או בבאר שבע אצל ליה, או בביתר אצל אילה, או בירושלים אצל בר שלום, לימור בר שלום. טוב, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו, וכל אחד ואחד מאיתנו יזכה לקבל פני משיח צדקנו בפועל ממש ממש ממש, והקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה ולברכה, וגם מי שהראל בן זיווה שיזכה לשמור שבת, וכולם נזכן לשמור שבת כהלכתה. קדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה ולברכה, בטוב הנראה והנגלה, למטה מעשרת טפחים, באופן של קדושה וטהרה, ועד שאיבלו שפתותיכם מלומר די, ושיהיה בריאות ושפע גשמי ורוחני לכל עמו ישראל. אך טוב החסד כל ימי חייכם. דניס, חזרת כבר לארץ? אמן. ברוך השם. אז תבוא לקבל את הספר בעזרת השם. כל טוב סלע. בשורות טובות.